זה המצב, אז אנחנו זורמים, אני מחכה כבר לראות אתכם פנים בפנים בעזרת השם. אבל יופי, ברוך השם מתחילים, מתחילות שנה של קורס שקראנו לו אגדות מרפאות, אגדות חז"ל בראי החסידות. אנחנו נלקט במהלך השנה הזאת פנינים ומרגליות, כמו שביאליק מתאר את אגדות חז"ל, המרגליות שתמונות ופזורות ב, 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 בכל התלמודים בין הדיונים ההלכתיים, תמונות לנו מתנות קטנות כאלה של אגדות, שהאגדות האלה, אני ממש רואה אותם כמו, כמו נבואה שנכתבה לדורות, אגדות שהן מכוננות והן באות לתת לנו באמת מתנות לחיים שלנו, לעבודת הנפש שלנו. אני אגיד מילה על עצמי לפני שנתחיל את הלימוד. אני מורה לחסידות כבר הרבה שנים, מלמדת בבתי מדרש לנשים, זאת השנה הראשונה שלי במתן. בשנים האחרונות לימדתי בבתי מדרש שונים ברחבי הארץ ובקבוצות נשים פרטיות. ובכובע השני שלי יש לי קליניקה, ואני מטפלת אישית וזוגית, מטפלת לפי תורת הבעל שם טוב, לפי תורת החסידות, בראש של פסיכולוגיה יהודית. ובשיעורים שלי, בעזרת השם, אני אשתדל להביא את הטעם של הלימוד, גם מתוך המפגש עם, עם מקרים שאני אביא, עם סיפורים שאני בטוחה שכל אחת תוכל להזדהות, או זה ייגע בכל אחת באיזשהו מקום אחר. מתוך האגדה, מתוך הלימוד, אנחנו נראה באמת איזה תובנות אנחנו מקבלות לחיים ולהתמודדויות שיש לנו במערכות יחסים שאנחנו חיים אותם, במערכות יחסים עם עצמנו, עם בוראנו, עם זולתנו. אנחנו ניגע בכל הדברים האלה כל פעם בזווית אחרת. עכשיו, האופן שבו אנחנו נלמד את האגדה הוא באמת יהיה סביב מעגל השנה היהודי. כל פעם אנחנו נלמד אגדה שקשורה לפרשה או לחודש או לחג, לנקודה בזמן שאנחנו נמצאות בה. ככה קורא בעל התניא, הוא קורא לזה לחיות עם הזמן, שיהודי צריך לחיות עם הזמן, שבעצם החיבור שלנו למעגל השנה נותן לנו באמת הרבה אור, הרבה השראה, הרבה כוח לתובנות על החיים. ולפעמים, כמו שהסברתי גם בשיעור מבוא באלול, לפעמים אנחנו נלמד את האגדה תוך כדי שנעמיק בדמויות ונראה את הדמויות שמופיעות באגדה בהקשר יותר רחב, אבל לפעמים אנחנו באמת נקרא את האגדה כסיפור מכונן שבא ללמד אותנו משהו על החיים שלנו, כמו שרבותינו ז"ל למדו את הסיפורים האלה תוך כדי למידת התלמוד, הגמרא, ההלכה, הפלפול. היה שם גם מקום להתבוננות אישית ופנימית, ומקום של עובדי השם שמסתכלים על עצמם ועל החיים שלהם ומשקפים סוג של מראה. לפעמים חז"ל לא מתביישים להביא ביקורת נוקבת כלפי עצמם, לא מתביישים להביא מהלך של תיקון שאחד החכמים עושה עם עצמו, לפעמים מול חבריו, לפעמים מול סיטואציות בחיים שלו. יש הרבה כנות שעולה מהאגדות, ואנחנו מה שננסה לעשות זה מתוך המושגים של עולם החסידות, ננסה לגלות את העומקים שבאגדות, הרבה מעבר לסיפורי כועסו חכמנו שגדלנו עליהם בגן, אלא באמת לראות בהם תורה שמלאת עומק, מלאת רבדים, שבאמת באה לברך את החיים שלנו. אז אנחנו, ברוך השם, אנחנו מחגיגה לחגיגה, נגמרו החגים, והיום כבר ראש חודש, ואין לנו יום אחד משעמם. ורק אתמול הייתה חגיגה מאוד גדולה, קראנו את פרשת בראשית, והיום דווקא הייתי רוצה להתחיל מפרשת בראשית ולראות איזה אור היא באה לשפוך לחיים שלנו, ובאמת לצאת מתוכה אל האגדה שבחרתי ללמוד היום. בעצם כל שיעור הוא סוג של חגיגה, כל שיעור הוא סוג של התחדשות,
ראש חודש בא להביא לנו התחדשות, כל פרשה באה לקחת אותנו לאיזה מקום חדש בנפש. אז ככה, היום רק יום ראשון, עוד האור של פרשת בראשית מאיר, ואי אפשר לדלג עליה ולפספס אותה. יש גם אמרה חסידית, שחסידים נוהגים להגיד בפרשת בראשית, שבאופן שבו האדם מעמיד את עצמו בפרשת בראשית, ככה תראה ההליכה שלו בכל השנה, ולכן עוד חשוב לעמוד על התכנים היפים והעמוקים של הפרשה הזאת, האינסופית הזאת, ולקחת ממנה איזושהי נקודה שתפתח לנו פתח חדש להסתכלות. אז אני משתפת את המסך, אני משתפת אותנו בדף המקורות, וכולכם תוכלו לראות איתי ביחד. בפרשת בראשית יש דבר מאוד מאוד תמוע, ובוודאי כולכם שמתם לב בעבר, שבריאת האדם מסופרת בשני אופנים כמעט סותרים, שני אופנים שונים ביותר. יש לנו סיפור הבריאה של פרק א' וסיפור הבריאה של פרק ב', שבפרק א' מסופר שויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, בבת אחת נבראים האיש והאישה, כאיש אחד, כן, בבת אחת, כמו יתר בעלי החיים שנבראו זכר ונקבה בראם. לעומת זאת, בפרק ב' מסופר לנו איזשהו סיפור מתמשך, תהליכי, על בריאת האדם, שמתחיל מזה שהאדם נברא יחידי. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, הנה תקראו איתי בפרק ב', ויאמר השם אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. עכשיו, אחרי האמירה הזאת של, של, של הקדוש ברוך הוא, שהיא גם כן מאוד מאוד מעניינת, כאילו, למה רק עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר את זה? רק עכשיו אחרי שהאדם נברא, מסתבר שלא טוב היות האדם לבדו? הרי מה החידוש שיש פה? ומה זאת אומרת באמת שלא טוב היות האדם לבדו? כן? אפשר לבוא ולהגיד, לא נעים שהאדם יהיה לבדו, לא נחמד, לא כיף, זה בודד, זה עצוב. אבל למה זה לא טוב? הקדוש ברוך הוא אומר, לא טוב היות האדם לבדו, ומה יהיה הפתרון? אעשה לו עזר כנגדו. עכשיו, גם המילה עזר כנגדו היא סוג של אקסימורון, זה ביטוי שיש בו תרתי דסתרי, אז היא עזר או כנגדו? מה בדיוק הולך להיות הפתרון לבדידות הזאת של האדם? ומיד אחר כך היינו מצפים שיסופר לנו על בריאת חווה, אבל לא, הפסוק הבא מספר לנו, וייצר השם אלוקים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא לאדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו, ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. האדם בעצם נדרש לעבור סוג של תהליך של קריאת שמות לבעלי החיים. ורק בסוף התהליך הזה, כאשר האדם קורא שם לכל בעל חיים בפני עצמו, שאנחנו תכף נדבר טיפה על המשמעות של הדבר הזה, מסתבר שלאדם לא מצא עזר כנגדו, ואז ויפל השם אלוהים תרדמה לאדם ואישן, ויקח אחת מצלותיו ויסגור בשר תחתנה, ויבן השם אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה ויביאה אל האדם. מה קורה פה? מה עושה פה סיפור נתינת השמות לבעלי החיים בתוך בריאת האדם ואשתו? למה זה נכנס? עכשיו, דבר מאוד מאוד מעניין שככה מבואר, שהאדם הוא כמו עולם קטן, יש בו בעצם את כל מנעדי החיים שיש בעולם. האדם יכול לחוש את הנמלה, את הקטנות של הנמלה, את העוצמה של האריה, את השואליות של השואל, את ההתפנקות של החתולה. כן? יש באדם את כל בעלי החיים, כל מנעדי החיים תמונים בו. והאדם נדרש בעצם לקרוא לכל אחד ואחד מבעלי החיים בשם, כמו לזהות את המהות שלו, לתת לו שם,
ורק אחרי כל התהליך הזה שהאדם עובר, מסתבר שלא נמצא לאדם עזר כנגדו. עכשיו, מה זאת אומרת, ולאדם לא מצא עזר כנגדו? בעצם, מה שקורה, האדם בעצמו מגיע להכרה, וזה בעצם מה שקורה פה. קדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יעבור סוג של תהליך, שבו הוא בעצמו מגיע להכרה, שעדיין בקרב כל בעלי החיים אין עזר כנגדו, אין מישהו שיעמוד מולו ויהיה בקומה השלמה שלו, שייתן לו איזשהו קונטרה, שייתן לו איזשהו הדהוד. כן, אנחנו תכף נדבר מה זה עזר כנגדו, ותשימו לב מה קורה פה. רק אחרי שהאדם בעצמו מגיע להכרה הזאת, כאילו הקדוש ברוך הוא חיכה שהאדם יגיע להכרה הזאת, ואז ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם. עכשיו, למה בעצם מתרחש התהליך הזה, ולא כמו שמסופר בפרק א', כמובן אנחנו גם נצטרך ליישב את הסתירה בין פרק א' לב', אבל לא, האדם לא נברא כמו יתר בעלי החיים לפי הסיפור של פרק ב', זכר ונקבה ביחד, אלא קודם כל האדם היה צריך להיברא בנפרד, לעבור מסלול כזה של תהליך של חיפוש וגילוי שבעצם עוד לא נמצא לו עזר כנגדו, ורק אחרי שהוא מגיע להכרה הזאת בעצמו, אז הקדוש ברוך הוא מפיל עליו תרדמה, וגם התרדמה הזאת היא חלק בלתי נפרד מהסיפור הזה. אז באמת ככה מסבירים שזה לא פשוט לאדם להכניס עוד מישהו לתוך עולמו. זה לא פשוט, כי כל עוד האדם, וככה יסביר הבעל שם טוב, ותכף אנחנו נקרא את הדברים בלשונו, כל עוד האדם נמצא יחידי בעולם, אז הוא מרגיש שהוא כבר שלם, שהוא כבר טוב. מתי מתחיל החיכוך, מתי מתחיל המושג של איפה אתה באמת, כשנכנס זולת לחיים שלך, ושם מולך מראה. מפה אנחנו גם קצת יכולים להבין, מה זה עזר כנגדו, כן? עזר כנגדו זה מישהו שעומד מולי ומשקף לי, כמו מראה שנמצאת כנגדי, שעומדת מולי, שנותנת לי מושג איפה אני באמת. עכשיו, זה מאוד לא קל לקבל מראה, ולכן גם חז"ל דרשו, והם אמרו, אם זכה היא עזר, אם לא זכה, היא כנגדו. עכשיו, מה זאת אומרת זכה? אם הוא יזדקך, אם הוא באמת באמת מה שמעניין אותו, זה לתקן את דרכיו, זה להיות במקום יותר נכון, יותר אמיתי, באמת לדעת איפה הוא מונח ועד כמה הוא אחוז טוב בטוב האמיתי, אם באמת הוא שם, אז כל שיקוף שהוא יקבל מהזולת, אז הוא ירגיש שזה העזר שלו, כן? אם אני מוצאת את עצמי מתחככת, מוצאת את עצמי כועסת או מתרגזת, כן? לא פשוט שבא פתאום מישהו מולי, ואנחנו דורשים את המערכת יחסים של אדם וחווה, זה נכון שמדובר פה על זוגיות, אבל זה באמת האב טיפוס של כל מערכות היחסים בחיים. ברגע שנכנס מישהו לפרם שלי, לתמונת עולמי, ויש לו דעה אחרת, או רצון אחר, או קצב אחר, אז בעצם עולה ומסתבר איפה אני, כי כל עוד הייתי לבד בזרימה החופשית שלי, באמת הייתי באיזה דמיון, שהנה החיים מסתדרים כמו שאני רוצה, ומה שאני מאמינה ומה שאני רוצה זה הטוב האמיתי, והקצב שלי והזמן שלי והרגשות שלי ומי שאני זה הטוב, אבל פתאום נכנס מישהו אחר שרוצה משהו אחר ומרגיש משהו אחר, זה לא פשוט. ואז פתאום מתחיל חיכוך, מתחיל איזה מתח, מתחיל איזה קושי, מי צודק, על פי מי מחליטים, אז מה יהיה? ופה באמת זאת ההזדמנות, ברגע שנכנס עוד בן אדם לתמונה, זה המקום והזמן בעצם להתחיל להתחבר לטוב האמיתי. ולכן, ככה מסביר הבעל שם טוב, שמה לא טוב היות האדם לבדו, למה לא טוב היות האדם לבדו?
כי האדם לא יכול להיות טוב כשהוא לבדו. ואנחנו נראה את הדוגמה. עכשיו, התרדמה הזאת שהאדם, שהקדוש ברוך הוא מפיל על האדם, היא בעצם גם כן סוג של משל. זה כמו לקחת לו את המוחין הקודמים שלו, את התפיסת עולם הרווקית שלו, של מה זה טוב ומה זה לא טוב, ולהכניס אותו לעולם של שניים. לעולם של שניים שבו צורת החשיבה היא אחרת. צורת החשיבה היא בשביל שזה יצליח, היא צריכה באמת, האדם צריך לקבל מוחין חדשים, איזו הסתכלות חדשה, ולהבין שכל פעם שהוא עומד בסוג של חיכוך או קושי או תרעומת או ביקורת על הזולת, בעצם זאת ההזדמנות שלו להזדקך, כן? כמו שאמרנו, זכה, אם הוא רוצה להזדקך ולהתבונן פנימה ולראות מה הזולת משקף לו, אז הוא באמת הזולת הוא עזר, תודה. אז הנה, נכנס אליי שליח לחדר, לחיים, שמראה לי באמת האם אני בן אדם רגוע, או האם באמת אני בן אדם סובלני, או האם אני באמת בן אדם אדיב או נדיב. כאילו, המפגשים עם האנשים מראים לי מי אני באמת. עכשיו, אם אני לא רוצה להזדקך, אם זה לא מעניין אותי, אם בא לי על החופש שלי ועל הזרימה שלי ועל זה שעל השליטה שלי, אז באמת הזולת נחווה כמישהו שהוא בא כנגדי, מישהו שבא לעצור לי את החיים, לעצור לי את הכיף, לעצור לי את השמחה. עכשיו, כשחזל מבארים את היחס בין שני הסיפורים, אז הם מסבירים, וככה כתוב בגמרא במסכת ברכות, דאמר רבי ירמיה בן אלעזר, דו פרצופים ברא הקדוש ברוך הוא באדם, שנאמר אחור וקדם צרתני. זאת אומרת, האדם ואשתו, הם באמת נבראו בבת אחת, אבל מה? הם נבראו כגוף אחד דו פרצופי, אנדרוגיני, כאשר בעצם הם היו מחוברים זה אל זה באור פעם, אבל לא ראו אחד את השני. במילים אחרות, וככה יסבירו חז"ל, ומיד אנחנו נבר לאן החסידות לקחה את זה, בפרק ב' מה שנעשה זה מתבצעת נסירה. אותם זכר ונקבה שכבר נבראו בפרק א' והם היו בגב אל גב, בפרק ב' האדם מבין שהוא בעצם רואה את כל העולם, אבל הוא לא רואה את האישה, הוא לא רואה באמת את העזר שצריכה להיות כנגדו, שצריכה להיות מולו, שווה בקומתה, כן? שתיתן לו הדהוד, שתיתן לו שיקוף. הוא מבין שיש לו חיסרון, ובאמת הקדוש ברוך הוא הביא את הבן אדם עד שהוא ירגיש את נקודת החיסרון הזאת, כדי שאחר כך כשיהיה לו קשה, וכשהוא לא ירגיש טוב, וכשהוא יהיה לו התמודדויות, עדיין יהיה לו את הזיכרון, בסדר, כרגע לא קל לי, אבל לפני זה עוד יותר היה לי לא קל, לפני זה לא יכולתי להתפתח באמת, לפני זה הייתי בודד, לא הייתי שלם, לא היה לי גם יכולת להיות טוב באמת, אז שישתמר הזיכרון הזה, כדי שנוכל לבצע את הנסירה, ולהגיע לקשר של פנים בפנים. עכשיו, החסידות באמת מסבירה, מבואר בהרבה מאמרי חסידות ודרשות שהתפתחו עם השנים, שבעצם מה שעושה פה האדם זה לעבור, האדם ואשתו, לעבור מי, הם קוראים לזה יחסי אחור באחור, ליחסי פנים בפנים. מה זה יחסי אחור באחור? יחסי אחור באחור זה מצב שבו אני שקוע או שקועה בתוך עצמי, ואני משליחה על הזולת את הדמיונות שלי, את הרצונות שלי, את העולם שלי, אבל בלי קשר אמיתי של פנים בפנים. אני לא רואה את הזולת כסובייקט שעובר משהו, שזקוק למשהו, כמישהו שראוי לרחמים, לתמיכה, לאהבה, אלא אני רואה אותו כמי שמפעיל את מה שאני מרגישה ומה שנותה. אני רואה אותו כמישהו שאמור לספק לי את השמחה, את הטוב, את הנחת, ואם משהו במפגש מעורר אצלי אי נוחות, אז אני כועסת, אז אני זועמת, אז אני משליחה את התרעומת שלי על אותו אדם.
עכשיו, נסירה זה מושג שבאמת מופיע לנו פה בששת ימי בראשית, אבל לאמיתו של דבר, אנחנו מוזמנים לעשות נסירות, בכל פעם כשאנחנו מרגישים באמת שיש לנו איזה קפדה, איזה כעס, איזה צער, איזה חוסר נוחות ממישהו שנמצא בעולמנו, בעיקר האנשים הקרובים אלינו, זה הזמן שלנו להתבונן, האם באמת כרגע אני ביחסי פנים בפנים, האם באמת כרגע אני רואה את הבן אדם, כרגע אני עסוקה בלחוות את עצמי ולחוש את המקומות שעולים מתוכי, מתוך החיכוך איתו. אני אתן דוגמה. עכשיו בקורונה, ככה אני מקבלת הרבה טלפונים מנשים שעוברות קשיים בבית, במערכות יחסים בבית, מול הבעל, מול המשפחה. איזה טלפון אחד מאוד נוקב הגיע מאישה שאמרה לי, תשמעי, זה לא הבעל שהתחתנתי איתו. אני התחתנתי עם אדם נחמד, חשבתי שהוא אדם עם מידות טובות, חשבתי שהוא אדם עם אורך רוח, שאני יכולה לסמוך עליו, על הטוב לב שלו. פתאום אני מוצאת את עצמי עם בן אדם רגזן, עצבני, שצועק כל היום על הילדים וכועס עליהם, ואני לא מבינה למה אני בכלל איתו. מי זה הבן אדם הזה? זה לא הבן אדם שהתחתנתי איתו. ואני מוצאת את עצמי מאוד כועסת עליו. מה זה? זה החינוך שאנחנו רוצים לתת לילדים? זה האווירה שאנחנו רוצים בבית? עכשיו, אותה אישה, כאשר ככה היא רואה את בעלה, בעצם היא לא רואה אותו. בזמן הזה, כשהיא כועסת עליו, ויוצאת עליו בתרעומת, על המידות שלו, ועל ההתנהגות המכוערת אולי שלו, בעצם היא לא שמה לב לזה, שגם בתוכה, משהו לא יושב טוב. כן? היא מצפה, שהיא אומרת לעצמה בראש, וככה זה עובד, אני הטובה, אני פה האישה הטובה שמחזיקה ראש הרגועה, ואתה עצבני, אתה כועס, אתה החסר מידות. אבל בעצם זה שהראש שלה מלא בטרוניות ומחשבות לא טובות, בעצם זה אומר שגם היא לא לגמרי מושלמת, גם היא לא לגמרי כרגע מאופסת ומאוזנת. הרי אם הייתה בה כזאת שלווה, וכזאת ידידות וכזאת אהבה, היא הייתה נותנת יד לבעלה ועוזרת לו להירגע, ועוזרת לו להסתכל על עצמו בעין טובה, או למצוא פתרון איך למצוא שקט ורגיעה בתוך הסיר לחץ של הבית. אבל מעצם העובדה שהיא כועסת עליו, אז אנחנו מקבלים מפה סוג של מראה, סוג של תובנה. רגע, גם אני לא רגועה כנראה, אולי אני לא מתפרצת, אולי זה לא בנגלה, וככה הסביר הבעל שם טוב. אותו אדם שהוא עזר כנגדי, הוא בעצם מראה לי שגם בי יש שמץ מיניו. אותו דבר רע שאני מייחסת אליו, העצבים, הכעס, התרעומת, כנראה גם בתוכי יש איזה שהם עצבים וכעס. אולי הם לא מתפרצים, אולי הם לא יוצאים, אבל גם בי יש שמץ מיניו, ככה קורא לזה הבעל שם טוב. ומה זה עוזר לי שאני אבין את זה? זה עוזר לי להבין את זה, מכיוון שרק אם אני אקח אחריות על השמץ הזה שנמצא בתוכי, אני אוכל אחר כך לראות גם את הפנים הפנימיות יותר של בעלי. אני אוכל לראות, אותה אישה, את אוכל לראות, למשל, את זה שבעלה רוצה להיות רגוע ורוצה להיטיב, ובמקום הכי הכי פנימי שלו הוא כן רוצה שיהיה שלום בבית, וכן רוצה לעזור לילדים, רק מה הוא כרגע לא מסוגל. עכשיו, כל עוד אנחנו באחור, אנחנו לא יכולים לעזור אחד לשני, לראות אחד את השני בעין טובה, לא יכולים באמת להשתחרר מהמעגל הסגור. וכדי לעשות פה את השינוי, נדרשת נסירה. עכשיו, מה זה אומר נסירה? נסירה זה אומר, קודם כל, אני כאילו כמו מפרידה את עצמי, ואומרת, רגע, אני עכשיו מרגישה רגשות קשים, אני מתעוררים בי רגשות לא טובים, אני קודם כל לוקחת את האחריות על הרגשות של עצמי, עוזבת רגע את בעלי בצד, עוזבת רגע את אותו זולת שיצבן אותי, ואני רוצה לראות למה, למה כרגע הוא לחץ לי על העצבים הרגישים שלי, הרי עוד פעם, הוא היה רק טריגר,
הוא היה טריגר להפעיל איזושהי מערכת שלא הייתי מודעת אליה, שקיימת בתוכי בנסתר. וברגע שאני קיבלתי את השליח הזה שהפעיל אותי, פתאום גיליתי איפה אני מונחת באמת. רק אחרי שאני אוכל לקחת אחריות על עצמי ולהרגיע את עצמי ולראות לכמה רחמים גם אני זקוקה בתוך הסיר לחץ, בתוך העצבים, בתוך הסטרס של החיים, אני אוכל גם לראות את הפנים של הזולת ולראות אותו בעין טובה ולראות את הטוב שבו ולראות איזה טוב אני אוכל לעשות גם עבורו. לכן ככה אומרים שבמערב, כך שכתוב בגמרא, שכשהיו מתחתנים, למחרת החתונה היו שואלים את החתן, מצא או מוצא? מה זה מצא או מוצא? האם אתה חווה את האישה, את הקלה שלך, כמוצא אני מר ממוות את האישה, או כמצא אישה, מצא טוב? כן, יש עוד הרבה מה להתבונן בפסוקים האלה, אבל יש פה... עכשיו, אין פה כמובן רצון לפלוש לחדר מיטות של החתן הצעיר, יש פה רצון באמת לתת איזו הדרכת חתנים, ולהגיד, שים לב, אם אתה במוצא אני מר ממוות את האישה, אם אתה חווה את הזולת כמר ממוות, אם אתה חווה את האישה כמישהי שוואלה, שיבשה לך את השקט שלך, את הנחת שלך, פתאום היא רוצה שתוריד את הזבל, פתאום היא רוצה שתעזור לה בבית, פתאום היא רוצה שתהיה נוכח, שתעשה איתה שיחות נפש, ואתה לא יודע איך לעשות את זה, ואם אתה חווה אותה כמר ממוות, זה בעצם אומר שאתה במוצא אני. מה זאת אומרת? אתה שקוע בתוך עצמך. אבל אם אתה במצא אישה, מצא טוב, ויפק רצון מהשם, זה בעצם אומר שאתה מוצא את מה שחיפשת באמת, אתה מחפש את הפנים הפנימיות שלה, ולכן אתה בכוחות פנימיים להפיק רצון מהשם, למצוא את הדרך להיטיב ולעשות שיהיה לשניכם טוב. עכשיו, בואו נקרא את הדברים בלשון הבעל שם טוב. הבעל שם טוב אומר את זה בלשון נהדרת, מדויקת, והוא מוסיף לנו פה ממש מושגים מכוונים מאוד, שנותנים לנו את שלושת הצעדים, איך עושים את התהליך הזה בנפש, איך עושים את המעבר הזה, מיחסי אחור באחור ליחסי פנים בפנים. כן, בדרך כלל יחסי אחור באחור זה מצב שבו כל אחד שקוע בתוך האגו שלו, בלשון החסידות, בתוך הנפש הטבעית שלו, הבהמית שלו, שקוע בתוך האני הראשון שלו, ועוד לא מחובר לחלקים הנשמתיים הגבוהים יותר, שפתוחים גם לראיית הזולת וגם לרצון להיטיב עם הזולת. עוד אין בעצם את הכוחות נפש לראות את העולם בתמונה השלמה שלנו, ולכן זאת גם אחת הסיבות למה לא טוב להיות האדם לבדו, כי בדרך כלל כשהאדם הוא לבדו הוא בעיקר שקוע בטבע שלו, באגו שלו, אבל המפגש עם הזולת, בשביל שיהיה טוב עם הזולת, מחייב אותנו באמת להתחבר לחלקים יותר גבוהים, יותר שורשיים באישיות שלנו, החלקים הנשמתיים יותר, שפותחים לנו באמת עין של אמונה, עין של רחמים, עין של אהבה ללא תנאי, שפותחים לנו את הלב ומאפשרים לנו ליצור קשר, גם עם מציאות שאנחנו חווים אותה כמשהו שמאתגר או מנגד או מטלטל או פוגע בעולמנו הפנימי. אז בואו נראה את הבעל שם טוב הזה, זה בעל שם טוב מאוד מאוד יסודי על פרשת בראשית. עכשיו אני אגיד איזה מילה על פירוש הבעל שם טוב על התורה. הבעל שם טוב לא כתב את הפירושים, הבעל שם טוב על התורה זה בעצם ליקוטים שנאספו מתלמידי הבעל שם טוב, שציטטו את הדרשות של הבעל שם טוב בתוך הפירושים שהם כתבו לתורה. הציטוט הזה, התורה הזאת שאנחנו נקרא עכשיו, לקוחה מתולדות יעקב יוסף, רבי יעקב יוסף מפולוניה, שהוא היה תלמיד המובהק של הבעל שם טוב, שרוב הדברים של הבעל שם טוב נמצאים בכתביו, והוא בעצם מתאר לנו איך הוא קיבל את התורה הזאת של הבעל שם טוב, על הפסוק לא טוב, היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. אז הוא אומר ככה, שמעתי מהרבני הוותיק מוהר"ן, מי זה הרבני הוותיק מוהר"ן? מדובר פה על רבי נחמן מאורודונקה, שהיה הסבא של רבי נחמן מברסלב. רבי נחמן מאורודונקה, הוא היה תלמיד חבר של הבעל שם טוב. הבעל שם טוב והוא היו ממש חברותה.
ולימים הם הפכו להיות מחותנים. הבן של רבי נחמן מאורודונקה התחתן עם הנכדה של הבעל שם טוב, וכך נולד רבי נחמן מברסלב. מי שלא יודעת, רבי נחמן מאורודונקה עלה לארץ, והוא קבור בטבריה, בחלקת תלמידי הבעל שם טוב, במקום קסום. הרבה פעמים אני אומרת לאנשים שמי שלא יכול לנסוע לאומן, שייסע לטבריה, יש לנו שם את רבי נחמן, סבא של רבי נחמן, שאנחנו יודעים שרבי נחמן בעצמו הגיע לארץ להשתתח על קברו של רבי נחמן סבו בטבריה. רבי נחמן הזה היה ממש תלמיד חבר של הבעל שם טוב, הרבה שנים הוא רצה לעלות לארץ, והבעל שם טוב כל עוד הוא היה בחיים לא הסיר לו, הוא אמר לו שהוא מבקש ממנו להיות קרוב אליו וצמוד אליו, לקבל את תורת ארץ ישראל מפיו. ורק שנה אחרי הסתלקותו, הוא בעצם מסופר שרבי נחמן מאורודונקה מגיע אל הציון של הבעל שם טוב ומתפלל ומבקש שוב פעם רשות, והוא הרגיש הפעם ברוח הקודש, הוא קיבל את הרשות מהבעל שם טוב, והוא עולה לארץ, זוכה להיות בארץ רק שנה, ואז הוא נפטר. אז התורה הזאת בעצם מגיעה מהרבני הוותיק מוהר"ן, פירוש של דברי הבעל שם טוב ז"ל, שיכוון בכל דיבור הכנעה והבדלה והמתיקה. רק מי שיכולה לסגור את המיקרופון, כי זה עושה לנו רעש. שיכוון בכל דיבור הכנעה והבדלה והמתקה, שתכף אנחנו נבין מה זה אומר. יש כאן שלושה מושגים שהם ממש מושגי יסוד מכוננים לתורת הבעל שם טוב, איך עושים עבודה פנימית לפי דרכו, שיצא, אם הוא ילמד לכוון את הכוונות האלה, יצא ממידת הגבורה, שלא ללמד חוב על בני עולם, רק שייכנס ברחמים וילמד זכות על כולם. וגם כשיראה דבר כעירות מחברו, כן, כשאני רואה משהו מכוער אצל החבר שלי, משהו שמעצבן אותי, משהו שלא כיף לי, אני רואה כמה הוא פחדן, כמה הוא עצלן, כמה הוא מבולגן, כמה הוא כבד, כמה הוא עצוב, כמה, כן, כל מיני דברים שאנחנו רואים אצל הזולת, וזה עושה לנו לא טוב, אנחנו מרגישים לא טוב. אומר הבעל שם טוב, דווקא זה בדיוק, כשאתה רואה דבר כעירות מחברך, אז ירגיש שהוא לטובתו. למה זה לטובתי? כשאני רואה משהו שמעצבן אותי, למה? כדי שיבחין בעצמו שיש לו שמץ מינהו, וישוב בתשובה ממנה גם במחשבה, וזהו טובתו. זה, אם פה לומדים את מה שנקרא תורת המראות של הבעל שם טוב, ממש מהתורה הזאת, שבעצם בזה שאני רואה, זה שאני רואה שהעיניים שלי רואות דבר כיעור, אני מזהה איזשהו כיעור אצל חברי, המטרה היא לטובתי, כדי שיבחין בעצמו שיש לו שמץ מינהו. אם אני רואה, מתארת בן אדם, לפי, אני מתארת בן אדם, אני אומרת, הבן אדם הזה הוא עצלן, או הוא מבולגן, או הוא עצבני, או שהוא כוחני, או אני מתארת אותו לפי איזושהי משקפיים, איזושהי פריזמה, אז אומר פה הבעל שם טוב, שימו לב, זה נובע מזה שגם בך יש שמץ מזה. למה? אחרת לא היית רואה את זה, אחרת לא היית מתארת אותו דווקא ככה, לא היית חובה את זה. למה? אילו היה יחידי, היה סובר שהוא חסיד, מה שאין כן אתה. אם אני לבד, אז אני חושבת שהכל בסדר, אבל אם אני רואה דבר כעירות, אז מסתבר שיש כל מיני דברים מכוערים שאני מזהה, ואולי אני מזהה אותם בגלל שהם גם קיימים בתוכי. אם הייתי כל כולי כליל השלמות, הייתי כרגע באמונה, בשמחה, באהבה, ברגיעה, כן, במקום עליון, אז לא הייתי רואה את הכיעור הזה, כן, כשהלב שמח ורגוע, אז הכל טוב, אבל החיכוך הזה לחץ לי על איזה עצב רגיש, פתאום אני רואה שגם אני לא כזה חסידה, לא כזה מושלמת, מה שאין כן אתה, ונראה לומר שזהו פירוש לא טוב היות האדם לבדו, מטעם זה, זה לא טוב שהוא יהיה לבד, כי אם הוא יהיה לבד, הוא יהיה באשליה שהוא כבר מושלם, אז רק אעשה לו עזר מין כנגדו. אני אתן לו מישהו שיש בו משהו ממנו, כדי שיבחין שיש בו שמץ מינהו ואבן. ולכך. עכשיו פה הבעל שם טוב נותן דוגמה מאוד מאוד
מעניינת, דוגמה מעולמו, אבל אני חושבת שכל אחת מאיתנו תוכל להתחבר בדרך שהיא תרגם את זה לחיים שלה. ולכך, אם על ידי שכן רע מבלבל תפילתו או תורתו או שאר ביטול, ייתן לב להבין שהוא לטובתו. למה? מה זה עושה לטובתי שמישהו מפריע לי בתפילה? להבין שלא היה בכוונה ישרה ושלחו לביטול זה להרגיש והתחזק יותר. ישמע חכם ויוסיף לקח. והעיקר שייתן לב להבין שהשם יתברך בכל מקום ובכל עסקיו, אם כן גם בסיפורי דברים, יוכל להרגיש ענייני הבורא יתברך שמו, כמו בלימודו ותפילתו. מה זאת אומרת? תדמיינו בן אדם שנמצא בתפילה, נמצא בחדר, שקוע בעולמות עליונים, באיזה השגה, יושב, ואפשר לדמיין אדם שמתפלל, אדם שלומד, יש לו ככה תחושה של רוממות, תחושה של קדושה, הנה אני כבר עוסק בתורה, אני כבר גדול בתורה, אני כבר אוחז באיזה עולמות עליונים, ופתאום מישהו נכנס לחדר ומפריע, משמיע איזה רעש, מבלבל, מדבר בקולי קולות, מה התגובה הטבעית שעולה, שעלולה לעלות מפי המתפלל, או כן, מזה שלומד, אפילו אנחנו יכולות לחוות את זה, יושבות בבית מדרש, לומדות תורה, ואז יוצאות החוצה, ופתאום מישהו נתקע בי באוטו, ומישהו מקלל אותי ברמזור, ומישהו עוקף את התור. האם באותם רגעים אני אמשיך להיות בכאלה מקומות נעלים, או שפתאום תצא ממני עצבנות, או איזה תרעומת, או איזה כעס על זה שבא עכשיו והפריע לי? אומר הבעל שם טוב, אותו רגע שמישהו שבר לי את הנחת שלי, וחדר לעולמי, והפר לי את האיזון הרוחני והשלב והמתוק, את הגן עדן שלי, כן? אותו רגע שקראה לי הביטול הזה, שביטל אותי כאילו מהמקום הטוב שלי, זה בדיוק לטובתי. למה? כי ברגע הזה קיבלתי תמונת מראה, איפה אני באמת מונחת? לפני רגע הייתי בטוחה שאני כבר בעולם העליון, איזה מלאך, איזה אישה בדמות מלאך, או מלאך בדמות אישה, ופתאום גיליתי שוואלה, יוצאת ממני העצבנות, יוצאת ממני הכעסנות, גם אני לא כל הזמן, לא באמת כל כך מרוכזת, לא באמת כבר אוחזת ראש על אמונה ועל ביטחון ועל שלווה, כן, אני גם כן מגיבה מהמקומות הנמוכים שלי, וכל זה רק בשביל שאני אבין שהנה הקדוש ברוך הוא רוצה אותי גם מחוברת אליו, לא רק בשעת הלימוד והתפילה, אלא גם בחיכוך היומיומי. זאת אחת הסיבות, רש"י פותח את חומש בראשית בשאלה למה הקדוש ברוך הוא ברא פתח את התורה בסיפורי הבריאה ולא במצוות, קודם כל במצוות בחודש הזה לכם. אז רש"י עונה את התשובה שלו, אני רוצה לענות את התשובה שעולה פה מדברי הבעל שם טוב. הסיבה היא בשביל שהקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו, אני רוצה לראות אתכם מחוברים אליי וחיים אותי ומקושרים אליי, גם בסיפורי הדברים, גם ביום יום, גם בבריאה, גם בחיכוך האנושי, גם במקומות שהם עוד לא נראים כמו תורה, כמו תפילה, בקומת האנוש שלנו, במערכות היחסים שלנו. האם שם כשמישהו נכנס ומעצבן אותי, או מכאיב לי, או מעורר אצלי איזשהו רגש שלילי, האם שם אני אזכור שבהשגחה פרטית, באמונה תמימה, נשלח לי השליח הזה בשביל לעורר אותי לעשות איזושהי עבודה פנימית? זה פה, זאת הנקודה, זה הטריק, להתחבר לזיכרון הזה ולעשות את העבודה. עכשיו, בשביל להבין את הסוד של העבודה, אני רוצה להסביר את המושגים האלה של הכנעה, הבדלה והמתקה, וקצת לתת כמה דוגמאות בשביל להבין איך זה בא לידי ביטוי בסוגיה שאנחנו עוסקים בה. קודם כל, הכנעה בעצם זה השלב הראשון, והבעל שם טוב יגיד, אי אפשר באמת להתפתח ולצמוח מבחינה רוחנית, אי אפשר באמת לעבור איזושהי התמרה או השתנות או התחדשות בנפש בלי שלב ההכנעה. הכנעה זה אומר שאני לא נכנעת מול בני אדם, זה הכנעה מול בורא עולם, זה הכנעה שאומרת, אני כרגע מבינה שנשלח לי איזשהו שליח בשביל להראות לי משהו על עצמי. אולי בשלב הראשון
אני לא יודעת מה הדבר הזה, אבל קודם כל נשלח אליי שליח בשביל לגלות לי איזשהו משהו שכנראה לא הייתי מודעת אליו, אבל אני נכנעת ואני מבינה שאני צריכה לצאת למסע, למסע של התבוננות ושל צמיחה. אני אתן לכם דוגמה, במסגרת הטלפונים שאני מקבלת בקורונה סטרס, ככה אני קוראת לזה, אז עוד אישה פונה אליי בזעם, ממש ככה על סף רצון להתגרש, למה בעלה כל הזמן מבקר אותה? ולמה הוא כל הזמן אומר לה מילים לא טובות? והיא, שהיא משתדלת כל כך ומתאמצת כל כך להיטיב ולעזור ולשמח ולבשל זה, הוא כל הזמן רק מדבר אליה מילים רעות. עכשיו, כל עוד היא מסתובבת בעולם יחידה, אז היא אומרת לעצמה, אני פה הטובה, אני זאתי שנותנת והוא זה שנותן ביקורת, כן? עכשיו, מה תעשה ההכנעה? ההכנעה תבוא ותגיד, בורא עולם, אתה בא להראות לי משהו גם על הדפוסים השגועים של עצמי. אתה בא להראות לי משהו שנראה לא מושלמת. כי הסיבה שבגללה אני כל כך כועסת על זה שהוא מבקר אותי, וכל כך נפגעת מזה שהוא מבקר אותי, והאמת היא שאני מגיבה בדפוס של ביקורת על הביקורת שלו, זה אומר שגם בתוכי יש איזושהי נטייה ביקורתית מוגזמת, אולי אני לא מודעת אליה, ובגלל זה הביקורת שלו כל כך פוגעת בי, כן? עכשיו, שלב ההכנעה יבוא ויגיד, יש גם לי מה לתקן, אני לא חסידה, אני לא מלאך, אני לא מושלמת, אני מוכנה לצאת לדרך ולהתבונן, למה הגיע אליי הזולת הזה? למה הוא נכנס לגן עדן שלי? מה החיכוך הזה בא ללמד אותי ולעורר אותי? ובמילים אחרות, איזה נסירה אני צריכה לעשות, איזה הפרדה אני צריכה לעשות, על מנת שאני אוכל לפגוש אותו ממקום חדש. אז אני אקרא את זה במילים שכתבתי, ההכנה אומרת, השם שלח לי את הזולת בהשגחה פרטית לצורך תיקוני. עכשיו, אני מכירה בזה שהפגם שאני מזהה אצל הזולת קיים גם בתוכי במפתיע. אם לא במודע, אם לא במודע, אז בלא מודע. זאת אומרת, אם אני למשל אומרת, בעלי הוא ביקורתי, מסתבר שגם אצלי בתת מודע, באזורים הלא מודעים, יש איזשהו מקום שמבקר, יש איזשהו מקום ביקורתי. עכשיו, הראיה הפשוטה זה ש... אם למשל לא הייתי כל כך פגיעה מהביקורת, אז קודם כל אולי זה לא היה מזיז לי. דבר שני, אולי הייתי יכולה להעמיד אותו במקום בצורה אחרת. אבל למה היא כל כך כועסת, ולמה היא כל כך נעלבת, ולמה היא כל כך נכנסת למקום של קיבוץ בנפש? למה? כי יש את האפשרויות, או כי אולי גם יש איזה חלק בתוכה שמבקר אותה, ומחליש אותה ומדכא אותה מבפנים שהיא לא הייתה מודעת אליו, והביקורת של בעלה מצטרפת אל הביקורת הפנימית הזאת, ולכן היא כל כך נחלשת. ויכול להיות שגם היא רגילה לעבוד עם ביקורת, והנה בעלה מבקר אותה אז היא מבקרת אותו בחזרה, והיא לא יודעת איך לצאת משם למקום חדש. ולכן אחרי שאנחנו מבינים את הדבר הזה אנחנו מגיעים להבדלה. הבדלה זה בעצם מקום שבו אנחנו מתעצמות, נבדלות כאילו כרגע מהזולת, מהעולם, מאותה סיטואציה משברית. בהבדלה אנחנו נמצאות נטו בחדר הסגור, אני בבידוד, אני בוראי, רוצה לראות מה הנקודה, מה הבור שמתגלה בתוכי, למה אני כל כך כועסת, מה החולשה שיושבת לי שם. מה הכאב שהולך איתי, מה הפצע שמפעיל אותי, ובגלל זה אני כל הזמן משליחה את האנרגיות השליליות שאני חווה על הזולת, ולא מצליחה לייצר פה תקשורת, אני לא מצליחה להגיד לו, תשמע, בוא נדבר אחרת, בוא נתמודד אחרת, בוא תבין מה עובר עליי, בשביל שהתקשורת תהיה פוריה יותר ומבורכת יותר, עד שלא נעשה את השלב הזה של ההבדלה, של התבוננות פנימית, מה עליי לתקן בתוכי, וגילוי של המקומות הכואבים והחלשים בתוכי,
לא נוכל להתקדם. עכשיו, הדבר המעניין הוא שבשלב ההבדלה אנחנו גם מבינים, בגלל שאנחנו באמת אחד, וזה מה שנותנת לנו ההבנה הזאת, שהסיפור של פרק א' ובראשית, שזכר ונקבה בראם, בשורש אנחנו אחד. מה זה אומר? זה אומר שבעצם אם משהו אצלי לא שמח, אם משהו אצלי לא רגוע, אם משהו אצלי לא אוהב, אם משהו אצלי כועס ועצבני, זה גם משפיע על הזולת. זה גם משפיע עליו להיות לא רגוע ולא שקט. הוא גם חש את הוויברציות שלי, הוא חש את הביקורת הסמויה שלי, הוא חש את חוסר הסביעות רצון שלי, הוא חש את המצוקה שלי, וזה משפיע עליו. זה משפיע עליו, ואותה עצבנות שיש לי כלפי עצמי, כלפי החלקים החלשים שבתוכי, היא גם מופנית כלפיו. כן, הדוגמה, זו דוגמה מאוד מעניינת שאני אוהבת תמיד לתת אותה בהקשר הזה. למשל, מי שהולך בעולם בהרגשה, והרבה פעמים אני שומעת את זה מנשים, אומרת, אני מסודרת, אני אוהבת שהבית כל הזמן מסודר, אבל הוא הבלגניסט, כן? הוא לא אכפת לו הסדר, הוא כל הזמן זורק את הדברים, והוא לא אכפת לו מהרצון שלי להיות כל כך מסודרת. עכשיו, למה את כל כך כועסת כשהוא מבולגן? בסדר, אפשר לקחת את זה בהומור, אפשר לקחת את זה בעין טובה, אפשר להעביר, אפשר לסלוח, אפשר לסנגר. למה את כועסת? למה? למה? כי באיזשהו מקום נסתר, גם בך יש איזה מקום לא מסודר בנפש. את נאחזת בסדר החיצוני, בארגון, בתקטוק, למה? כדי לעשות, להשליט איזה סדר באיזה כאוס שאת חובה בתוכך ולא היית מודעת אליו. עכשיו, ברגע שאנחנו נהיים מודעים לאי סדר הזה, או לעצבות, או כן, בן אדם אומר, אני לא סובל לראות אותך עצוב. למה אני לא סובל לראות מישהו אחר עצוב, או מישהו אחר חלש? למה? כי יש את החולשה הזאת גם בתוכי, ואני בעצמי לא יודעת איך להסתדר איתה, ולכן אני גם משליחה על הזולת את העצבים שלי, את אותם עצבים שאני מפנה כלפי עצמי, אני גם כועסת עליו, אני גם רואה את הכיעור הזה בו, כן? עכשיו, המהפך יקרה באותו רגע שבו אני אבין שהמקום הכואב הזה בתוכי שנגלה לעיניי, המקום החסר ישע, החסר אונים, המבוהל, הלא מסודר, כן? זקוק להרבה אהבה, זקוק לעין טובה, זקוק לרחמים. הנה, מה אני רוצה ממנו שהוא מתגלה בכיעורו וחלישותו? הרי אני בעצמי לא יודעת איך להסתדר עם המקומות המכוערים שבתוכי. אני בעצמי לא יודעת איך לעבוד איתם, איך לקבל אותם. אז מה אני מצפה ממנו? וברגע שאני לוקחת אחריות על עצמי, וזה מה שקורה בשלב ההבדלה, אני מבינה איזה מהלך אני צריכה לעשות עם הנפש שלי. איך אני יכולה ללמוד לראות אותה יותר בעין טובה? איך לתת יותר רחמים, יותר רחמים לא במובן המוריד, במובן של לשון הקודש, של אהבה למקום הכואב והפצוע הזה, לתת רחם שיגדל את המקום החלש והבודד הזה, וייתן תחושה שהוא לא לבד. עכשיו, ברגע שאנחנו מתחזקות ומרגישות את האור ואת האמונה ואת התקווה בתוך המקום הכואב שבתוכנו, שנגלה אלינו, כן? אז רק אז אפשר באמת להגיע להמתקה, והמתקה זה אומר שאני חוזרת לתקשורת עם הזולת מתוך עין טובה ורחמים, כן? עכשיו, באופן פשוט, מכיוון שהזולת ואני בעלי שורש משותף, אז תהליך התשובה שלי ממילא גם ישפיע עליו. זאת אומרת, שאם אני אהיה רגועה, או אם אני אהיה בסבלנות, אז ממילא גם הוא יירגע. אז ממילא גם הוא יוכל לחזור לשורשו, יוכל לחזור לעצמו, יוכל לחזור לאיזה רגיעה בתוך עצמו. ותנסו את זה. זה מדהים, זה תורה שעובדת. כשאני מגיעה לאיזשהו חיכוך, במקום להתחכך עוד ועוד וסתם להוציא אשן, לעשות פוס, להגיד, עכשיו אני עושה נסירה, אני מתכנסת פנימה, אני נכנעת, אני מבינה שיש לי פה משהו לחזק בתוך עצמי, יש לי כאן איזה בורג רופף. מתוך ההתחזקות שלי, אני אוכל אחר כך לחזור לתקשורת הרבה יותר פוריה, הרבה יותר חיובית, הרבה יותר חומלת, שיש בה אהבה וכבוד ושמחה ועין טובה עם הזולת. אז מה שנעשה עכשיו, אנחנו סוף סוף אחרי כל המבוא הזה נגיע להגדה.
אגדה שייתכן שכולכם מכירות אותה, חלקכם בוודאי, אבל לאור הדברים שככה דיברנו עליהם, נוכל לראות איך ממש האגדה הזאת מבארת לנו את המהלך הזה בעבודה שעושה רבי אלעזר בן רבי שמעון שמסופר לנו עליה. תנו רבנן, האגדה מופיעה במסכת תענית דף כף. תנו רבנן, לעולם יהא אדם רך כקנה ואל יהא קשה כארז. מעשה, שבא רבי אלעזר בן רבי שמעון ממגדל גדור מבית רבו, והיה רחוב על החמור ומטייל על שפת נהר, ושמח שמחה גדולה, והייתה דעתו גסה עליו מפני שלמד תורה הרבה. נזדמן לו אדם אחד שהיה מכוער ביותר. עכשיו אנחנו נקרא את כל האגדה, כן, ואז אנחנו נתחיל לשאול עליה שאלות. פונה המכוער אל הרבי ואומר לו, שלום עליך רבי, ולא החזיר לו. רבי אלעזר בן רבי שמעון לא מחזיר לו שלום. לא רק שהוא לא מחזיר לו שלום, הוא גם אומר לו, ריקה, כמה מכוער אותו האיש, שמכל בני עירך מכוערים כמותך? אמר לו המכוער, אין יודע, אלא לך ואמור לאומן שעשה אני, כמה מכוער כלי זה שעשית. כיוון שידע בעצמו שחטא, עזר בן רבי שמעון תפס את עצמו, אוי ואבוי, המכוער הזה פתאום הביא לו איזה משפט שטלטל את עולמו. כיוון שידע בעצמו שחטא, ירד מן החמור ונשתתח לפניו, ואמר לו, נעניתי לך, מחולי, בבקשה, וואו, איזה מראה שמת לי. אני פתאום קולט, איזה מילים יצאו ממני, איזה דיבורים. אני כל כך מתנצל, בבקשה מחולי. אמר לו, איני מוכה לך, עד שתלך לאומן שעשאני, ואמור לו, כמה מכוער כלי זה שעשית. רבי אלעזר בן רבי שמעון היה מטייל אחריו, עד שהגיע לעירו, כל הדרך התחנן בפני אותו האיש למחילה, כל הדרך התחנן שימחה לו, ובאותה שעה, מגיעים לעיר ובני העיר כבר יוצאים לקראתו וככה עושים לו קבלת פנים וקוראים לו מרחוק, שלום עליך רבי, רבי, מורי, מורי. אמר להם, למי אתם קוראים רבי רבי? שואל אותו מכוער שהולך בצד אותו רבי, כן? למי אתם קוראים רבי רבי? אמרו לו, לזה שמטייל אחריך והולך אחריך. אז הוא בא ואומר להם, אם זה רבי, אל ירבו כמותו בישראל. אמרו לו, מפני מה? למה אתה מדבר עליו ככה? אז הוא אומר להם, כך וככה עשה לי. אמרו לו, אף על פי כן מחולו, שאדם גדול בתורה הוא. אמר להם, בשבילכם, הרני מוכה לו, ובלבד שלא יהיה רגיל לעשות כן. מיד נכנס רבי אלעזר בן רבי שמעון ודרש, לעולם יהיה אדם רך כקנה, ואל יהיה קשה כארז. עכשיו, הסיפור שלנו מתחיל בפליאה מאוד מאוד גדולה. המשפט הראשון, מעשה שבא רבי אלעזר בן רבי שמעון ממגדל גדור מבית רבו, והיה רחוב על החמור ומטייל על שפת נהר ושמח שמחה גדולה. אנחנו רואים פה בן אדם שנמצא בהי, כן? יש הרגשה שהוא כמו מהעבר האחד של הנהר וכל העולם מהעבר השני, כאילו הנה הוא כבר תפס את סודות הבראשית, רחוב על החמור, הוא כבר למעלה, הוא כבר השתלט על החומר, הוא כבר נמצא בעליונים. ומה כתוב לנו? הייתה דעתו גסה עליו מפני שלמד תורה הרבה. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? הרי תורה אמורה לעדן דעתו של אדם. תורה אמורה להפוך את האנשים להיות יותר טובים. איך חכמנו יכולים להגיד משפט כזה? שהייתה דעתו גסה עליו מפני שלמד תורה הרבה. אני חושבת שכל המבוא שעשינו עד עכשיו אולי יכול לשפוך אור
על המשפט הזה, כן? זה אחד הפירושים על הפסוק, לא טוב היות האדם לבדו, לא טוב היות האדם לבד עם הדעת שלו. לא טוב שהוא נמצא רק במחשבות שלו. מתי האדם נהיה טוב? כשאנחנו יורדים למידות, כשאנחנו מתחילים לחיכוך עם בני האדם, ואז מתגלה הטוב האמיתי. ובאמת, רבותינו ככה מעיזים לתת לנו מין סיפור כזה נוקב, לא פשוט, על רבי שיצא מבית המדרש והיה כל כך בהי, והנה האדם הראשון שהוא פגש מיד הביא אותו לשבירה. זאת אומרת שבחבד יש מנהג שבחתונה שוברים צלחת. לא רק שוברים צלחת באירוסים של כמו שנוהגים בכל עדות ישראל, גם שוברים בחופה עצמה שוברים צלחת. למה? כי רוצים לבוא ולהגיד שכשנכנס בן אדם לחיים שלך, פתאום נכנס איזושהי מידה של שבירה. ולא, מה זה שבירת צלחת? שבירה של ההצלחות הקודמות. אם קודם כל ההצלחה שלך הייתה בפלפול שלך, בדעת שלך, בהשגות שלך, פתאום כשנכנס בן אדם אחר, אז ההצלחה הזאת היא כבר לא עוזרת. למה? כי עכשיו המדד הוא יהיה אחר, המדד יראה באיזה עין אתה רואה את הבריות. עכשיו, מה זה המכוער הזה? מי זה המכוער הזה? נזדמן לו אדם אחד שהיה מכוער ביותר. מה זאת אומרת שהוא היה מכוער ביותר? האם הוא היה מכוער פיזית? האם הוא באמת היה מכוער? אם הוא היה מכוער, גם ככה לא ברור לנו למה להגיב בצורה מכוערת כזאת לאדם מכוער. אוקיי, אם אתה כל כך אחוז בתורה וכל כך מחובר לקדוש ברוך הוא, אז תראה את היופי של הבריות, תראה אותם בעין פנימית, תראה את היופי הפנימי, למרות שהצורה החיצונית לא יפה. עכשיו, אם מדובר בכיעור פיזי, אם מדובר בכיעור של בן אדם שאולי יש לו מידות לא טובות, שאולי הוא ריק מלימוד תורה, אולי איזה מין יושב ברזלים כזה, איזה יושב קרנות כזה, אם זה הכיעור, אז בוא נראה אותך מקרב אותו. בוא נראה אותך מחזיר לו שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. למה אותו רבי, רבי אלעזר בן רבי שמעון, מסתכל על המכוער ורואה בו את כל הכיעור שרק אפשר לשער? למה הוא דוחה אותו, הוא מתנקר אליו ככה, באופן שכל כך פוגע בו? הסיבה שאני רוצה להציע זה מכיוון שבמובנים מסוימים, כל עוד הוא היה רק בעולמות העליונים שלו, כל עוד הוא הסתובב בעולם יחידי עם עצמו על החמור שלו, חשב שהוא כבר המשיח, כל עוד הוא היה במקום הזה, הוא היה באיזה סוג של נתק בינו לבין החלקים המכוערים או הפחות יפים שבתוכו. ומכיוון שהוא חש דחייה מול הנמוך והחומרי שבתוכו, הוא רוצה כבר להיות מעל החמור, הוא רוצה כבר להיות מורם, הוא כבר רוצה להיות הטוב, כן? בעל ההשגות. מכיוון שהוא היה כביכול בדמיון שלו, אחוז בעליונים, נזדמן לו אדם כדי שאותו אדם יחזיר אותו אל החומר, אל האמת, אל המקומות שהוא דוחה אותם בתוך עצמו, שהוא רואה אותם כמכוערים, ושם הוא יעשה תשובה. כי הרי הקדוש ברוך הוא ברא את הכל, הוא ברא גם את היופי וגם את הכיעור, הוא ברא גם את החלקים החזקים, גם את החלקים הכואבים, החלשים. הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, מכניסים אותו לכל מקום, לכל המקומות. לא יכול להיות שאנחנו נתנקר לחצי מהעולם. עכשיו, מה קורה? אותו אדם אומר לו שלום, והרבי שואל אותו, שהם הכל בני עירך מכוערים כמותך, עכשיו מסתבר שבדקות, אמנם לא בגסות, אבל בדקות גם בו היה שמץ מינהו, היה בדקות גם בו שמץ מאותו כיעור, מאותה גסות רוח, שאם לא היה בו את השמץ הזה,
הוא לא היה מתנהג ככה, אז נכון שבנגלה הוא הרבי והוא זה שלומד תורה, ואנחנו גם רואים שבזכות התורה שלו, מהר מאוד הוא קולט ויורד מן החמור, ונעשה רך תקנה, ונכנע, ומתחיל פה איזשהו מהלך חדש של תשובה עם עצמו, זה אנחנו לגמרי נייחס, אבל את שם הצקיעור הזה הוא זיהה, הוא מהר מאוד זיהה שקיים בתוכו, הוא הבין שהוא קיבל מראה מאוד גדולה, ולכן ברגע שהוא מבין את זה, כיוון שידע בעצמו שחטא, ירד מן החמור ונשתתח לפניו. ההשתתחות הזאת, זה ממש כמו ההכנעה. זה כמו לבוא ולהגיד, אני נכנע, אני מבין שאתה עכשיו שליח, כן, הוא לא באמת משתחווה אליו, אבל יש כאן הכנעה שאומרת, לאור זה שבאת אל החיים שלי, אני נכנע ואני מבין שאני צריך לעשות תיקון. אני מבין שמשהו אצלי היה מנותק, משהו אצלי לא היה מחובר מספיק לחמלה, לעין טובה, לכבוד, לאהבת החלש, לאהבת החסר. אני עוד לא הייתי במקום הנכון. אני גם, אתה גם יותר מזה שיקפת לי שגם אל הקדוש ברוך הוא לא הייתי מחובר, כי אני ייחסתי לעצמי איזה כוחות של יופי, והסתכלתי על העולם שלו כמין עולם מכוער, ושכחתי לרגע שהוא ברא את כולם בצלמו. ואם כך, אז בכל אדם ואדם יש ניצוץ אלוקי וצלם אלוקים, בכל אדם יש יופי, אין אפשרות שלא. אז למה לא ראיתי את היופי הזה? כנראה לא הייתי במקום נכון. עכשיו, הוא פונה אל אותו מכוער ואומר לו, נעניתי לך מחולי, אני מבקש ממך, תמחה לי, אני נענה לקריאה, אני נענה להזמנה, אני מבין שאני צריך לעשות פה איזשהו שינוי עם עצמי. למה ראיתי אותך בעין רעה? כנראה משהו בתוכי, גם כן יש בי איזה רע שמפעפע, איזה, מה זה רע? איזה מקום רעוע, איזה מקום שלא מחובר עם טוב השם, שעוד לא יודע את חמלת השם, את רחמיו, בגלל זה אני דחוי בתוך עצמי, וגם דוחה אותך. עכשיו, אותו אדם מכוער, המכונה המכוער, הוא באמת התנהג בצורה מכוערת. הוא רואה רבי, שמתחנן, שעושה תשובה, שמשתתח, שמבקש, והוא לא מוכר בי אחריו, ומתחנן למחילה, והמכוער לא מסכים למחול. עכשיו אנחנו כאן רואים באמת איזושהי התנהגות שהיא באמת מכוערת. יש פה אולי חוסר כבוד לחכמים, אולי יש פה באמת איזו אישיות, מאוד נוקשה, מאוד עצבני. אפשר גם לפרש בעין טובה, שאולי יש פה גם באמת אישיות כל כך פגיעה, אולי מישהו שחווה כל כך הרבה דחייה בחיים שלו, שהוא מרגיש מכוער, ובגלל זה הוא גם מתנהג בצורה מכוערת, אדם שלא מרגיש שמח במי שהוא, ולכן הוא כל כך נפגע מההדהוד הזה. כך או כך אנחנו רואים, שהחיכוך הזה בין רבי אלעזר בן רבי שמעון לוקח את שניהם, גם אותו וגם את המכוער, לאיזושהי תמונת מראה. ולכן בסוף אותו יום נכנס רבי אלעזר בן רבי שמעון ודורש, לעולם יהיה אדם רך כקנה ואל יהיה קשה כארז. הדרשה הזאת היא התורה שיוצאת מתוך המפגש הזה, שהיא בעצם מכוונת גם כלפי עצמו וגם כלפי אותו מכוער. אם המכוער הזה באמת היה מחובר לתורה, אולי בעצמו הוא היה מצליח לעשות את העבודה ולהבין שאם הוא כל כך נפגע מזה שמישהו אומר לו שהוא מכוער, אז כנראה שהוא בתוכו מרגיש חסר ביטחון והוא צריך לעבוד על הביטחון העצמי שלו, בלי קשר למה שמישהו אומר לו או לא אומר לו, אבל הוא לא הצליח לעשות את העבודה. מתי הוא הצליח לעשות את העבודה? רק כאשר רבי אלעזר בן רבי שמעון לקח את האחריות, לקח את האחריות, וככל שהוא העמיק בעבודה, ואנחנו רואים פה ממש תהליך, לאורך כל הדרך הוא הולך ומבקש מחילה ומבקש מחילה, ומה שאנחנו יכולים לדמיין כמו הוא מבקש מחילה, מעצמו ומאותו מכוער ביחד במקביל, כן, אני מבקש מחילה מאיך אני דחיתי, מאיך פגעתי, מאיך ציירתי,
ואני מבקש מחילה גם ממך, טעיתי, לא הבנתי נכון, לא ראיתי אותך בעין טובה. רק אחרי שהוא עשה את העבודה עם עצמו, והבין שיש לו באמת מהלך לתקן בתוך עצמו, אז הגיעה ההמתקה. וההמתקה הייתה שאותו מכוער מחל, ויצאה תורה חדשה בבית המדרש. אז עכשיו אני מזמינה אתכם לפתוח מיקרופונים, ומי שרוצה לשתף במחשבה, בשאלה, בתובנה, נשמח מאוד. אתם מוזמנות לשחרר את המיקרופון, ומי שרוצה להגיד איפה זה פגש אותה, איזה מחשבה יעורר בה, איזה קושייה, מוזמנת. עכשיו יש לכם אפשרות לפתוח מיקרופון, עם מי שרוצה. יופי. אני רוצה להגיד משהו. כן, גבריאלה. כן. אני בדיוק, ממש השכחה פרטית שאני שומעת את השיעור, זה כל כך עוזר לי בעניין שעכשיו למדתי, ואני מנסה להפנים את זה, שהתחלתי להסתכל במראה, ולראות את האלוקות שבתוכי ואת הטוב שבתוכי, כי שמעתי את זה ממישהי, ואז כל פעם שאני מסתכלת על מישהו אחר, להסתכל... להסתכל בעיניים שאני רואה בתוכו את האלוקות שבתוכו ואת הטוב שבתוכו, כדי שזה יוכל לצאת. והתחלתי לעשות את זה ומיד ראיתי שינוי. אז זה מאוד, זה מאוד דומה לעניין שאת מדברת עליו. את בעצם מתארת את זה לכתחילה. בוא נגיד ככה, לכתחילה, כמובן שהיה נכון שאנחנו נראה את האלוקות שבתוכנו, וממילא גם נראה את האלוקות שבזולת. הרבה פעמים אנחנו לא שם, ובדיעבד, מתוך החיכוך של המציאות, מתוך ההתמודדויות, אז אנחנו מחזירות את עצמנו אל השורש האלוקי הטוב שבנו, ומתוך זה יכולות גם לראות את הטוב שבזולת. את איתי? כן, כן. אז פשוט כל הדברים שאמרת זה מאוד עוזר לי להתעמק בעניין של עבודה עצמית, ואז אפשר לעזור למי שמסביב ולראות שזה באמת בתוכנו. שראיתי בתוכי, אז הצלחתי להוציא בתוך אנשים אחרים מסביבי. מישהי פה שואלת, אומרת, זה עבודה לא פשוטה, אם אתה בכעס אז אתה כועס. הנקודה היא שאם אני כועס, אז זה בעצם בהגדרה אומר שאני במקום חלש. מתחת לכל כעס יש חולשה, וגם אם הכעס שלי משלה אותי ואומר לי שהסיבה שאני כועסת זה בגלל שאני בסדר והוא לא בסדר, עצם הכעס בעצמו מספר לי שמשהו בתוכי נחלש, ובגלל זה אני לא רואה בעין טובה ובסבלנות וברחמנות, ואני לא עסוקה בקירוב, אני כרגע עסוקה בדחייה. והכעס שלי, אם אני אשתמש בו נכון, אני אוכל מתוכו לגלות את הנקודות שאני צריכה להתחזק בהן, ואז אני אוכל להפוך להיות משפיעה טוב גם על זולתי. זה סוד כזה, כי בדרך כלל אנחנו כועסים על משהו שלא קיבלנו. וכשאני עושה את העבודה עם עצמי, אז אני יכולה אחרי זה גם להפוך להיות המשפיעה, הנותנת. נכון, אותו בן אדם אולי לא נתן משהו, ויש סיבה למה הוא לא נתן, הוא לא נתן את הטוב שהיה מצופה שהוא ייתן, הסיבה שהוא לא נתן את הטוב הזה, זה בגלל שהוא בעצמו חלש, או שהוא בעצמו לא יודע איך לתת, ואני לא אוכל לדעת איך לעזור לו, או לדעת איך לגשת אל החולשה שלו, כל עוד אני לא אזהה את החולשה שלי, וידע איך להתמודד איתה נכון. רק כשאני פותחת רחמנות ועין טובה על עצמי, אז אני אוכל גם לשקף ולהדהד, בזולתי, תשמע, אני רואה עכשיו שאתה לא עושה זה וזה, אני משערת שכנראה זה בגלל שאתה חלש, כנראה אתה חווה איזה משהו, כנראה אתה עובר איזה משהו, אז בוא תספר לי, בוא נראה איך אני אוכל לעזור,
וככה השיחה הופכת להיות פוריה. זו שיחה של פנים בפנים, במקום לבוא באיזה רצף של האשמות וגערות, ולהגיד לו, אתה מכוער, ותגיד לי, גם כל המשפחה שלך מכוערת כמוך, גם האחים שלך כאלה, גם אמא שלך כזאת, גם המשפחה, זה הדפוסים של המשפחה של כן, כמו שאומר רבי אלעזר בהגדה שלנו, שמה כל בני עירך מכוערים כמותך, במקום להגיע למין דיבורים כאלה, אז לבוא ולהגיד, רגע, רגע, למה כרגע אני סובלת מהכיור? אני סובלת בגלל שזה מהדהד משהו בתוכי, זה מציף לי איזה נקודה לא רגועה, לא שקטה, לא נינוחה, וכולנו לא מושלמים, ועכשיו מה שנשאר זה להיות עזר כנגד. זה לבוא ולעזור ולשקף ולבוא אל הזולת ממקום של עזר ולא ממקום של מלחמה. יש עוד שאלות? כן, לי יש שאלה. כן. ההכרח בסיפור הבריאה הראשון הוא שזה שלב בעצם שהוא בלתי נמנע, השהייה שלנו והשקיעות שלנו בעצמנו, לפני שאנחנו בעצם רואים באמת איך אנחנו נראים? ממש ככה, זה המצב הטבעי, זה המצב הראשוני. המצב הראשוני זה קודם כל, כל אחד רואה את עצמו, ולא באמת רואה את זולתו. אני רואה את העולם דרך הבבואה של מה שדמיינתי, מה שציפיתי, מה שרציתי, מה שקיוויתי, מה שהיה לי נעים, מה שהיה לי כיף. אבל אני לא בהכרח רואה באמת מה עובר על הזולת, מה הוא חושב, מה הוא מרגיש, מה קורה איתו. אני מניחה הנחות שקשורות לדמיון שלי, לאיך אני ציפיתי, לאיך שאני גדלתי, לאיך שכרגע נוח לי. אני לא יודעת מה באמת עובר עליו, מה הוא מסוגל, מה הוא יכול, מה הוא יודע. בשביל להגיע לקשר של פנים בפנים, זה בדיוק הנקודה. אני יוצאת מנקודת הנחה שכרגע אני לא רואה אותו, ואז אני יוצאת אל הנסירה, נכון? בפרק ב' זה כבר הסיפור של המפגש. זה הסיפור של המפגש של יציאה מטבע ראשון לטבע שני, ככה קוראים לזה. ובעצם יש הכרח בטבע הראשון בשביל להגיע לטבע השני. זה בדרך הטבע, זה בדרך הטבע. תראו, הרבה פעמים כשאנחנו מאוד משוכללים ומאוד מפותחים רגשית, ואנחנו כבר יודעים לזהות את בחיים במודעות עצמית מפותחת, אז זה יכול כבר לחסוך מאיתנו הרבה מאוד חיכוכים. אבל ככה זה כל אדם בעולם, לא תמיד מודע, ויש רבדים שאנחנו מגיעים אליהם רק מתוך השבירה, רק מתוך החיכוך, ואז מתפתחת המודעות. וכן, זה שלב טבעי, זה שלב ראשוני שממנו אנחנו צומחים. אוקיי, תודה. נשמח לשמוע עוד שאלות, עוד התייחסויות, מוזמנות. כן, אליצור, רק תזכירי את השם בבקשה, שלום שלום. רותי, כן, כתוב נועם אליצור הזה מבלבל, כן, רותי. רצית להגיד, רצית להגיב. תודה רבה, מתגעגעת לשיעורים שלך. את המושגים הכנעה, הבדלה והמתקה, אנחנו נפגוש אותם בהמשך בכל מיני תהליכים נפשיים שאנחנו עוברים בעולם, ביחס לכל מיני דברים, כן? איך לצאת מדיכאון, איך לצאת מחרדה, איך לצאת מכעס, כל דבר ודבר כזה מאתגרי הנפש, בשביל לצאת משם גדולות יותר וצומחות יותר, ובעצם התהליך עובר דרך שלושת המושגים האלה, כשההכנעה זה בדרך כלל להכניע את הנפש הבהמית, את האגו, את ההסתכלות הטבעית שלנו על המציאות, אנחנו כאילו מכניעים אותה, אנחנו אומרים, אנחנו כרגע משהים את הישות, את הגאווה, את הדמיון,
שאני עוד מדמיינת מה היה אמור להיות ואיך צריך להיות, אני מוכנה רגע להכניע את זה, למתן את זה, לשים את זה בצד, ולהכניס לפה אור של אמונה, אור של אמונה בהשגחה פרטית, שההנחת יסוד שלה זה ש... זה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, והוא שולח אליי את האנשים, הוא שולח אליי את הבריות, את ההזדמנויות, את הסיטואציות, והוא שולח לי אותם על מנת להביא את הטוב האמיתי לידי גילוי. מה זאת אומרת? על מנת באמת לחבר אותי עם המידות הטובות שלי. באמת באמת להצמיח מתוכי לב טוב, לחבר את הדעת שלי עם... את המוחין שלי, את המוח עם הלב, ושאני באמת אגיע לאחדות כזאת של חיבור. ולכן השלב של ההתבוננות הפנימית הוא שלב שהוא מאוד מאוד קריטי בתהליך הזה, כי ברגע שאני לוקחת אחריות ומבינה איפה אני מונחת ומכניסה לשם את החיבור עם הקדוש, פתאום אני רואה, וואי, אני לא באמת מחוברת, וואי, אני יותר מדי עסוקה בשליטה, אני לא רגועה, אני לא בוטחת, אין בי מספיק אהבה. כשאני רואה את כל המקומות האלה, אני יכולה להתחיל לטפל בהם, ומתוך זה לצאת מתוקנת יותר ומומתקת, ולהביא את המציאות גם להמתקה שלה, למקום שבו, מה זה המתקה? שמציאות הקדוש ברוך הוא מתגלה בתוך סיפורי הדברים, בתוך ההתרחשות, בתוך המערכת יחסים. הנה, ובאמת יש כאן מישהי שאומרת שהיא חושבת שצריך לשים לב למסר של המכוער, שגם את זה ברא אלוקים, בניגוד לתפיסות הלא אחדותיות, שהטוב מהאל והרע מאלים אחרים, וזה אתגר. עכשיו, אני רוצה לסיים באיזושהי תובנה שהיא באמת מהפכת את הראש, מכיוון שאם אנחנו מבינים את העיקרון הזה, הטוב בעולם גדל. כי באופן טבעי, כשבן אדם הולך בעולם, בטבע שלו, אז הוא חושב שהוא הטוב, ומה שיש בעולם או הזולת, הוא הרע. הוא זה שלא בסדר, הוא זה שמתנהג לא בסדר, הוא זה שעכשיו יחזב, שעכשיו בייש, שעכשיו טעה. זה הטבע האנושי ככה לחשוב. עכשיו, ברגע שאנחנו חושבות ככה, זה אומר שהטוב הוא מאוד קטן, הטוב הוא אני, אבל כל העולם שלא מסתדר כמו התוכניות שלי, הוא רע. אם אני הופכת את התמונה, בעצם המשמעות היא שהעולם הוא טוב, הכל בסדר, והעולם הוא רק שיקף לי איזשהו רע קטן בתוכי, שאני צריכה לתקן אותו, צריכה להוסיף בו אור, צריכה להוסיף בו איזשהו... כוח, להכניס לשם אמונה, להכניס לשם עין טובה. ברגע שאני מסתכלת ככה, אז העולם עצמו, הטוב נהיה אינסופי, האנשים הם לא רעים והם לא מכוערים, הם רק בעצם מהדהדים או משקפים איזשהו רע קטן שנמצא בתוכי, ואני, כל מה שנדרש ממני זה לקחת אחריות על עצמי. אני לא יכולה לשנות את כל העולם, אני לא יכולה להפוך את כל הכיעור שיש בעולם ליפה, אלא אני רק יכולה להחליף את ההדשה של עצמי. אני יכולה לעשות איזשהו מהלך עם עצמי, להפוך את אותו מקום מכוער למקום יפה, ואז ממילא ייפתחו העיניים שלי לראות שגם העולם וגם הזולת הוא יפה וטוב. אני מקווה שהעיקרון מובן. עוד תגובה. יש עוד שאלה? לא. אז אנחנו ברשותך נסיים את השידור, כי עוד 5 דקות כבר מתחיל שיעור נוסף. אז קודם כל תודה רבה לכל מי שהייתה כאן איתנו. אני שוב מזכירה, והעלינו בצ'אט מחר תפילת ראש חודש לנשים, וכולן מוזמנות. ואנחנו ממשיכים לשיעורים הבאים, ואנחנו ניפגש איתך בעזרת השם בשבוע הבא באותה שעה. בעזרת השם. תודה רבה לכולם. שבוע הבא ניכנס לאגדות של חודש חשוון. להתראות. תודה רבה. תודה רבה.